יעקב אבינו קיבל מיצחק, קיבל את הברכות שאומרים, אומרים חז"ל, זה הברכות הכי גדולות בעולם. ויתן לך אלוהים מטל השמיים ושמני הארץ, רוב דגן ותירוש. אז זה הברכות, בברכות האלה למעשה, עם ישראל קיבל את השפע שלו עד ביאת משיח צדקנו. רק, יצחק אחר כך אמר לעשיו, אם בניו של יעקב לא התנהגו כראוי, אז זה יעבור אליך. אבל זה לא תלוי בך, זה תלוי בהם, זה תלוי בעם ישראל. כל עוד אנחנו מתנהגים כראוי, אז אנחנו מקבלים את כל השפע. אז זה שמגיע ליעקב אבינו לקבל את כל השפע הזה, בוודאי שמגיע לו. איש תם, יושב אוהלים, הבחיר שבאהבות, על מי היה כנגדו? עשיו, עשיו זה גדול הרשעים. ודאי שלעשיו לא מגיע לקבל את השפע הזה. ודאי שמגיע ליעקב אבינו לקבל את השפע הזה. אבל אנחנו רואים, וזה הצדיקים שואלים את השאלה הזאת על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא הניג את הדרך שיעקב אבינו יקבל את הברכות בדרך כל כך מוזרה, כל כך יוצא דופן? יצחק בטעות מחליט שהברכה צריכה מגיעה לעשיו. אז יש עניין שלם למה יצחק טעה בזה. מה הייתה הטעות של יצחק? אז הייתה לו טעות. וכשיצחק טעה, זה נודע לרבקה ברוח הקודש. מיד היא קוראת ליעקב אבינו ואומרת לו, אביך רוצה לברך את עשיו, אסור שזה יקרה כזה דבר. עכשיו בואו אנחנו נעשה תרגיל שלם, נעשה פה מהלך שלם, שאתה תיכנס במקום עשיו. ומה עושה באמת יעקב אבינו? מתחפש לעשיו, הוא לובש את הבגדים של עשיו. עוד, היא נותנת לו עוד כפפות, שעשתה לו כפפות מגדיי עזים, ועוד לצוואר, כיסוי לצוואר, שאם יצחק ימשש אותו, ירגיש איש שעיר, יעקב אבינו נכנס בדרך של תרמית לקבל את הברכות. אמנם הוא מצליח בזה. שואלים תלמידי הבעל שם טוב שאלה. הרי מה, שואלים את השאלה הזאת. שאלה על הקדוש ברוך הוא. לא על יעקב, לא על יצחק, אלא שאלה על הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות, מדוע הקדוש ברוך הוא עושה כאלה סיבות, שיעקב אבינו צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת. הקדוש ברוך הוא לא יכול לזכות את יעקב אבינו לקבל את הברכות בדרך קצת יותר מכובדת, שיצחק לא ייתה בטעות שלו, ושיזמין את יעקב, ייתן לו את הברכות. למה זה צריך להיות בדרך כזאת שחזל צריכים להידחק אם יעקב שיקר או לא שיקר את יצחק? הוא אמר לו, אתה בני בכורי עשיו? הוא אמר לו, כן, אני. אז אומרים, הוא לא אמר אני עשיו, הוא אמר אני. הוא התכוון, אני יעקב, הוא לא התכוון. אבל בכל אופן, הרי כל זה דרך של תרמית. מדוע יעקב אבינו צריך ללכת לקבל את הברכות בדרך כזאת? אומנם יש תשובה במדרש. מדרש רבה אומר, מדוע יעקב אבינו היה צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת? מכיוון שיעקב אבינו, יעקב האבות היו, כל אחד מהאבות תיקן בבחינה בחטא אדם הראשון. ומכיוון שבחטא אדם הראשון הנחש רימה את אדם וחווה, הוא רימה אותם. מה היה התרמית שהוא רימה אותם? אמר להם, תראו, מי שאוכל מעץ הדעת טוב ורע, אני אומר לכם, יש פה אין סוף עולמות. אתם לא יודעים מה יש פה. יש פה עולמות של תענוגים שאתם עוד לא יכולים לתאר לעצמכם. אז אדם הראשון שהיה במקום, בפסגת הבריאה, שהזוהר הקדוש אומר, בשבע חופות או שבע היכלות של גן עדן עליון, שזה בעולם הבריאה, שזה דברים נוראים מאוד שאנחנו בכלל לא מבינים את זה, משם הוא ירד, מאיגרא רמא ירד לבירא עמיקתא. למה? כי הנחש שיקר אותם. ההנחה שיקר אותם ואמר להם, אתם לא יודעים איזה תענוגים לי יש לתת לכם. הם התפתו בשקר של הנחש, אכלו וקרה מה שקרה. אומר המדרש, מכיוון שהנחש גרם לגירוש של אדם וחווה מגן עדן בדרך של שקר, עכשיו לוקחים ממנו את הברכות שלו בדרך של שקר. כי זה התיקון. אתה שיקרת, עכשיו ישקרו אותך. אז מי זה הנחש שמשקרים אותו? אומר המדרש, הנחש זה עשיו. הנחש התלבש כבר בעשיו. העשיו צריך לקבל את הברכות. עכשיו יקחו ממנו את זה בדרך של שקר. וזה הסיבה למדוע יעקב היה צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת. אמנם, בוודאי שיש פה את ההסבר, אבל אנחנו צריכים לדעת שבוודאי שזה לא כפשוטו. אלא כל הסיפור הזה, זה סיפור ברובדים מאוד מאוד עמוקים. ברובדים מאוד עמוקים, גם להבין את דברי חז"ל. שזה נקרא תיקון חטא אדם הראשון, אנחנו צריכים להבין בעומק הדבר מדוע זה נקרא
תיקון לחטא אדם הראשון. מה? זה לא כפשוטו שקר כנגד שקר, אלא מסתתרים פה דברים עמוקים. אבל דבר ראשון, מה זה העניין? יש פה עניין. העניין הזה נאמר בפסוק, שיצחק אומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אומרים הצדיקים, נאמרה בכמה ספרים על היסוד הזה, שבדרך הזאת, שהכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, על ידי זה מתקבלות ומושפעות על עם ישראל הברכות הכי גדולות. ולקראת הגאולה, אנחנו נצטרך לעבור את הבחינה שנקראת, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, נצטרך לעבור את זה בעמקות הכי גדולה, כי רק בדרך הזאת אפשר לקבל את להביא את הגאולה לעולם. כי הברכה של יעקב, של יצחק, שהוא אמר ליעקב אבינו, ויתן לך אלוהים מטל השמיים ושמני הארץ, הברכה הזאת זה הברכה של הגאולה. ככה כתוב בספרים הקדושים. טל זה 39 אותיות של שמות קודש, אב סגמה בן, יש שם 39 אותיות, שהתגלו בשלמות ה-39 אותיות האלה, זה טל שמיים, זה טל התחייה, ומזה תהיה הגאולה. אז הברכות האלה כלולות סודות הגאולה. כדי להגיע לזה, כדי להגיע לסודות האלה של הגאולה, אז יעקב אבינו היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו. אומרים הצדיקים, גם עם ישראל יצטרך לעבור את התיקון הזה לפני הגאולה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. נהיה חייבים לעבור את כל הבחינות האלה.